היי משה. שלום פלג. העניינים. בסדר גמור. אפשר שנעשה פתיח ונתחיל? אפשר שנעשה פתיח. יאללה. גלקסי טוק, מדברים על כוכבים, בשיתוף סמסונג גלקסי AI. טוב, אז אנחנו הולכים לדבר כמובן על עונת האח הגדול שלא מפסיקה לתת. אוקיי. החתונה של ספיר ואברהם. או. אבל החתונה היא חתונה, ואנחנו בדרך כלל לא מדברים פה על איבנטים, אלא אם זה האיבנט של אחי שמתחתן בשבוע הבא. מתי? שבוע הבא הוא מתחתן, תרשום. אנחנו מדברים על ההגעה של שי וסניר לאיבנט, וזה באמת קרה ממש באותו יום, הפוך, באותו יום רן סוויסה שחרר את הרעיון שלו עם ספיר בורגיל, והיא באמת פתחה יותר לעומק את הנושא של, של הסכסוך ביניהם, וזה שהם לא הגיעו לחתונה, וזה שהיא בעצם לא באמת קיבלה הזמן האישית, והיא ממש פתחה את זה לעומק, אני ממליצה להזין, או לפחות לקרוא את הרעיון. כן. אגב, זה היה מצחיק, כי לא מצחיק, זה היה כאילו חלק א' עלה בבוקר, וחלק ב' עלה בערב, למקרה ושי וסניר, אם זה, כדי שזה לא ישפיע על ההחלטה של שי וסניר, אם לבוא או לא. אה, וואו, לא ידעתי. כאילו, הוא רמז על זה, הוא לא אמר את הפירוש, אבל הבנתי. הגיוני, יפה, אוקיי, לא חשבתי על זה. שי וסניר באמת הגיעו מה שלא היה בחתונה שלהם שספיר לא הגיע. מה אתה חושב שזה היה כאילו מחווה יפה או שזה היה בשביל לצאת ידי חובה? זה נראה לי היה מיקס של שני הדברים. אגב, חשוב לציין, שיילי היא בחודש תשיעי. והתאריך המשוער שלה היה אמור להיות אתמול. נכון, ונכון להקלטת הפודקאסט היא עדיין לא ילדה, אז אם פתאום היא יולדת וזה, אז תבינו לו על מה דיברנו. אני חושב שזה כן היה יפה, וזה כן מה שהיה צריך לקרות גם לדעתי, גם עם ספיר. אז מה אם לא קיבלה זמן האישית? היא פשוט פה חתונה של אח שלה, ואין מה לעשות זה, פשוט כאילו לבוא לכבד, כי אני מניח שגם אם הוא לא, היא אמרה שם ברעיון עם סוויסה אגב, שהיא פחדה שתהיה לה כשהיא תגיע, ואז תהיה לה פדיחה, ופתאום לא רשמו אותה בסדר הושבה, או ששמו אותה במקום בעייתי. זה יכול להיפטר אם הייתה מדברת רק אם סוגרת את הפרטים האלה עם שיילי, או דרך האמא אפילו. אני חושבת שאנחנו כאילו, תשמע, יש לי הרבה מה להגיד, אני חושבת שאני יכולה להגיד מהצד שלי, להבדיל, שבחיים אני לא הייתי מפספס את החתונה של אחי, גם אם הוא היה שם בלוק בכניסה ורושם אין כניסה לפלג, הייתי מוצא דרך להגיע. אבל קודם כל, אני לא בסיפור הזה, אני לא חצת בסיפור הזה, ולכן אני לא יכולה להגיד, אני כן יכולה להגיד שמהנקודה שלי, אני כאילו לא הייתי מאפשרת לזה לקרות עם אח שלי, אבל אני חושבת שיש הרבה מאוד דברים שאנחנו מפספסים, הרבה מאוד דברים שאנחנו לא יודעים. שלא יודעים, כי הם תחת לרדאר, כן. כן, כי זה באמת שלהם. נכון. אני לא אהבתי את הסרט אז שעשו על החתונה של שי וסניר, לא כי לא אהבתי את הסרט, כי הם הוציאו את ספיר באור מאוד מאוד לא יפה, והם בלי הזדמנות להגיב, כן. כן, לא הייתה לה הזדמנות להגיב, הם לא תרחו לציין פרטים, היא כאילו, היא הראתה שיחות, לא שהיא צריכה להראות שיחות, היא ממש לא צריכה להראות שיחות בינה לבין גיסתה, לבין אח שלה, לבין אמא שלה, דודה שלה, כל מה שקורה במשפחה, צריך להישאר שלהם, אבל היא בחרה לעשות את זה. שי וסניר, אם הם היו קצת יותר פרים, הם היו מציגים עוד צד. אני גם חושבת שאני אמרתי את זה אז כשהסרט שודר, שי מאוד דאגה להציג עצמה יפה. ואני, זה אותו דבר מה שאני אומרת על הסרט של סטטיק. אתם כאילו מתנפים על בן אדם ש... אתם לא נותנים לו את המקום להגיב, אתם לא נותנים לו את המקום להתגונן. אני פחות אוהבת את זה. וגם ממה שראינו בזמן שהוא טעם באח, כל אחד מהצדדים הוא בעייתי בדרכו, על משהו. אני לא לוקחת צד בכלל, שלא תחשוב. אז זה מה שאני אומר, שכאילו, גם הניסיון לייצר שצד אחד באופן מובהק צודק, לדעתי זה הרבה יותר מורכב מזה, כי ראינו באח הגדול שיש מלא דברים גם של אי הבנה, נכון. שמתפספסים על זה. אז נכון. לדעתי זה גם סוג של המקרה הזה. נראה לי, שוב, ספיר מתארת משהו הרבה יותר ביג, שיכול להפוך את התמונה, אבל היא לא מפרטת, וסבבה, אני דווקא סבבה עם זה שהיא לא מפרטת, על אף הסקרנות הרבה שבי. היא תגיע לברית לדעתך? היא אמרה שכן, אבל אם היא תגיע לברית, למה היא נגיע לחתונה, מה ההבדל? נראה לי. הם לא השלימו. אני לא יודע להגיד, אולי מגלל שהם הגיעו אז כאילו כזה. אני לא יודעת, אני פחות אוהבת הפנקסנות הזאת, בטח שבין אחים, אני חושבת שפשוט יש הרבה מאוד דברים שאנחנו לא יודעים. כן. סניר הוא בעצמו, הוא בוחר כאילו לא לשתף, זה יותר שיילי וספיר. כן. ובאמת אני חושבת שבאמת היו הרבה דברים בדרך שאנחנו לא זוכרים ולא יודעים, כמו למשל ששיילי עלתה סטורי ש...
גיסתה רק מכניסה לרעה לביתה וכל מיני כאלה, אנשים לא זוכרים את זה. אז גם אני כנראה לא הייתי מגיעה, אני לא יודעת אם הייתי אחרי, כאילו רוצה להגיע לחתונה, לא של אחי, אבל של גיסתי שמתענפת עליי בפני כל עם ישראל. אז באמת יש הרבה דברים שהם לא ממקומנו לשפוט ולהגיד. נסכם שהמרוויחים הגדולים זה היח"צ של האולם. חד משמעי. יח"צ בענק. גם המפסידים הגדולים זה ההורים. גם צריך להגיד את זה. כן. חד משמעי. אז אנחנו נעבור לסכסוך אחר. לסכסוך נוסף שסוויסה דיבר עליו השבוע. סוויס, תודה. תודה על סיפוק הג'וס. תודה סוויסה. ליאל אלי, אז רגע, לקחתי חורה. קייסי התראיינה אצל רן סוויסה, ובאמת שיתפה קצת יותר באופן פתוח על הסכסוך שכידוע. לא באמת ידוע, אבל כזה דובר עליו בין טליה, קייסי וליאל, שהיו חבורה מאוד מאוד צמודה. הריחוק, יש לומר. הריחוק, לא סכסוך באמת. קייסי התראיינה וסיפרה שהיא מאוד נעלבה מהסטורי של ליאל אלתה, של ליאל בעצם אמרה, כן, היה פה ריחוק, אנחנו צריכות לשבת על דברים ולדבר. היא בעיקר כעסה על זה שהיא לא גם הודיעה לה לפני. נכון. אוקיי, שזה, אני יכולה להבין את זה, בסדר. כי למה? כי היא כל הזמן הזה גם תרחה להגיד, להגיד שהכל, כאילו קייסי תרחה להגיד שהכל בסדר, כדי לא לשתף כדי לא לפתוח את זה בעיני כולם, נכון. ואז בתגובה על הרעיון של קייסי, ליאל אלי התראינה ואמרה. התראינה אצל לילך שלנו, שלא שלנו, אבל כבר היא במקום. שלנו לשעבר. אמרה, בחברות רגילה, אם חבר שלך נפגעת, אז היא אומרת לך בפרטי, פה גיליתי שהיא הלכה ופרסמה את זה בתקשורת, ועשה מזה כותרת, אבל הכל טוב, כל אחד בוחרת בדרך שלה. קצת נותן לי וייבים של נועה קירל במהלכים, מרגיש לי שזה לא נכון להתעסק בזה, במיוחד לאור המציאות שלנו, ובלה בלה בלה בלה. איך את אומרת כאילו שאת מפרסמת, היא פרסמה את זה ב... אני גם חשבתי על זה, כאילו את לא יכולה להגיד למה היא פתחה את זה, כשאת בעצמך סוג של גם את התחלת את ה... היא פתחה את זה בסטורי. בטח, כן. אז כאילו, זה קצת ביצה ותרנגולת, היא פתחה את זה כי את פתחת את זה. כן. אם את לא היית פתחת את זה, זה לא היה עולה לדיון בכלל. היא דיברה על זה שאת פתחת את זה והיא נעלבה מזה שפתחת את זה. זה נפגש ממש כמו זה. כן, אז זהו, אז... אגב, ליאל סיפרה שהיא כן דיברה עם קייסי אחרי הרעיון הזה. אז לא, אני באתי להגיד, אני חושבת שהתקשורת פשוט מנפחת את זה, וזה לא ביג, כמו שאנחנו חושבים, כאילו אני חושבת שאפילו לא היה שם ריב, הם אמרו את זה, לא היה שם ריב, לא היה שם סכסוך, אנשים מתרחקים, זה כל כך טבעי וזה כל כך בסדר, זה קורה, החיים הם כאלה. גם קייסי אומרת את זה. נכון, חד משמעית, והתקשורת מנפחת את זה, כאילו לקחו עכבר ועשו ממנו פיל, אז לפעמים, מה זה התקשורת צריכה לשחרר? מה זה התחלה? נכון, אבל לצד זאת, במקרים כאלו, כמו עם קייסי, בעיקר כמו קייסי, וליאל וכאלה, אז זה אייטמים שבאים מתוך הקהל, זאת אומרת, הקהל מפנה את תשומת לב התקשורת לריחוק, הוא שם לב שהם לא מעלים סטוריז באחרת וכאלה, וכולי וכולי וכולי, ואז התקשורת הולכת ועושה את עבודתה ובודקת את הדברים. וכאילו בודק, ואז יש ריחוק או אין ריחוק, או כאילו מביאה את המה היום עוד אחורה זה. כן, כל רעיון מראיינים אותם על זה, ובכל סיטואציה מדברים איתם על זה, וכל דבר שקורה מעלים על זה סטורי, וזה נראה לי פשוט, מה זה מיותר, כאילו, אני אומרת את זה גם על ספיר ושי, סליחה, ספיר וסניר, וגם על ליאל וקייסי, תשאירו את הדברים שלכם ביניכם, כאילו, זה שהעקבים שלכם הם נאמנים והכל טוב, הם שעטפים אותם וזה, לא אומר שצריך לשתף בהכל. אני באמת חושבת שזה שאני בן אדם כאילו שמשתף את העקבים שלי ומאוד פחה מהעקבים שלי, אני לא צריך לספר להם אם אני רבה עם יקיר. נכון. לכל אחד יש את הזכות שלו לשמור את הדברים שלו לעצמו, גם אנחנו כאילו, אנשים שהם קצת יותר מוכרים, לא חייבים לשתף שום דבר. לא חייבים, אבל מצד שני, על מה נדבר פה? חד משמעית. על מה נדבר? לבוש ביצה ותרנגולת הפרופו. על מה נדבר? על בינה מלאכותית, על מה נדבר? נכון, נכון, אנחנו אז תכף ניגע בבינה מלאכותית, ולפני זה, עבור לפינת הליהוקים שלנו, איך אנחנו אוהבים ללהק? אנחנו אוהבים ללהק בעצמנו, שמי אחרי שליהקנו את The Voice, אז מסתבר שעל פי אירן סוויסה, רשת 13 עובדת על החזרת הרווק או הרווקה, אני מזכיר שבעבר, בגרסה הישראלית, היו, הרווק הראשון היה גיא גיור, שיצא עם העבר, שהחזיקה די הרבה זמן. גיא גיור, אני עשיתי לזכר, הוא יצא מהישרדות, הוא היה בהישרדות גיא גיור? אני חושב שכן. כן, אוקיי. ודודו אהרון, שזה הייתה הבחירה ממש מפתיעה. ממש. שבחר את נטע דנינו, זה שמה? זה לא יחזיק מעמד בקיצור, אז מעלה לי את השאלה ואת האופציה ללהק את הרווק או הרווקה הבאה של הפורמט, סביב מי היית רוצה לראות את הפורמט הזה? קודם כל לא הייתי רוצה לראות את הפורמט הזה, כי אני חושבת שהגרסה החדשה הולכת להיות קרינג' ברמות, כי די, זה כבר לא פורמטים שעובדים, כמו שחזירו את היפה והחנון, זהו, זה כבר לא יעבוד. החזירו? כמו שיחזירו, אני אומרת, במידה והיו מחזירים, זה לא היה עובד, כי זה...
כאילו זה כבר פורמטים שאין אותם, כבר כאילו הכל מאוד כזה תרחני, כבר לא, לא לראות גבר יוצא עם 10 נשים שונות לדייט, זה לא יתקבל על הצופים, זה יהיה רק מאוד מתיש. וגם מאז קיבלנו את הסדרה האמריקאית, נראה לי אמריקאית, אנריל, שכאילו מראה כזה, זה כאילו זה הייתה סדרה לילתית שמראה את מאחורי הקלעים של פורמט דומה. וזה כן? קצת, כן, זה קצת הראה לאנשים איך זה עובד באמת, אז אני לא יודע עד כמה זה יעבוד. ובכל זאת, הייתי מלהק את גיא איתן, שאגב, הוא זה שרמז לפני כבר איזה חודש שיש התעניינות סביב הפורמט הזה. באמת? כן, כן, הוא עשה איזה סטורי והוא אמר, אני מקווה שההפקה לא תערוב אותי. הרווק זה בהכרח מישהו מוכר או יכול להיות גם בחור אנונימי? אני חושב שבחול זה אנונימי, אבל נראה לי שבארץ ילכו על המוכר, ילכו על הבטוח. כן, אוקיי. אז כזה, גיא איתן סיפר שכאילו... אז היה את רעבים לאהבה של ירדן אדרי וגור... נכון, אבל לא אהבת. כן, הוא פשוט לא כזה צלח. כן. כן. כן, לא היינו רעבים מספיק. זה יכול להיות גם רווקה? כן. שרית פולק. כן, לא יודע, לא הייתי צפה ב... גם אני לא, אבל זה כל כך אובי, אז תלהי כשרית פולק לרווקה. אוקיי, אז יש לנו נגיד את גיא איתן... ראיתי את רונלי שמעון פה למטה, אתה יודע? פה למטה ממש? כן. נונו לא צילם פפרצי? לא, היא הייתה נראית ממהרת, אבל היא הייתה מאוד יפה ומאוד גבוהה. יפה? כן. יפה, מה שאי אפשר להגיד עלינו. לפחות על אחד מהפרמטרים. משה! זה מלוכלך! על הגבוהים, לא על היופי. זה לא יפה. אוקיי, רגע, אז את מי הייתי מלהק בבנות? אתה תגיד. וואו. שחר חיון. בום. יפה, אהבתי, אבל כאילו, תמיד בפורמטים האלה לוקחים את האלה שיותר ל-30, כי כאילו הם לא הצליחו לבד. דני גרינברג. דני זה יפה. חמוד. חמוד, כן, יש מצב שהייתי רואה את זה. וואו. בוא נביא עוד בן ועוד בת. בבנים. מי כזה רווק נצחי כזה? פתי אגיד אופר שכטר, אבל לא. כן, נכון, זה תמדת. מייקל לואיס, אבל לא, הבן אדם לא רוצה להתמסד בעליל. נכון, הוא לא רוצה להתחתן. אם הוא היה רוצה להתחתן, הייתי רואה פורמט, הייתי דווקא הרווק. נכון. בבנות, אוקיי. בבנות, וואו, איזה קשה זה. איך עשית שיעור הבית לפני? איך זה קשה? כי אמרתי, אני רוצה להתערק. אני שלחתי 7 שמות. היה לי גיא איתן בראש, שער הלכתי לגיא איתן. האמת שזה ליהוק מצוין. בואי נסכם שגיא איתן. בסדר. גיא איתן, מהבנים. מהבנים, מהבנות, דנית גרינברג כנראה. אבל היא בזוגיות עכשיו. לא, רק פפרצי, זה לא זוגיות. פפרצי זה לא זוגיות. אוקיי, ובהנחה שזה כן זוגי. אז אמרתי כבר. יש לי. נו. אבל היא צעירה מדי, אוף. תגיד. עדן פינס. לא. אין. אף ריאליטי לא... אין. עדן פינס, אף אחד לא ברמה של עדן פינס פשוט. מה אתה לא מבין? נכון. נכון? צדקת. אני יודעת. יביאו לה את השאריות של הלאב איילנד. ממש. ממש. טוב, זה קשה, אבל אתם מוזמנים בעצמכם להציע לנו ככה שמות. אנחנו נשמח לשמוע את מי יש לכם להציע. בינתיים גיא איתנו, הבחירה נראה לי הכי מבקשת, ונקווה שהוא יסכים. בואי נעבור לפינה השבועית שלנו, של הבינה המלאכותית, והפעם ראיתי בסטורי שלך, שיקיר בן זוגך שיחיה ככה, שאוהב את הבינה כל כך, שמחור וגם התארח אצלנו בנושא, ראיתי שהוא כזה הביא, הוא התחיל להשתמש בבינה מלאכותית והתחיל כאילו לשים את הכל, איך להשתמש בפיצ'ר של ה-voice to voice, כלומר אתה מדבר וזה נשמע כמו מישהו אחר, וזה יכול להישמע כמו כל בן אדם שאתה רוצה. אתה בעצם לוקח הקלטות והבינה המלאכותית מפרקת את זה וכאילו מבינה את הכל. אנחנו עשינו את זה עם דניאל הגריד ופרצל, חזק ממש. אבל חשוב כאילו להדגיש, רגע לפני שאנחנו מראים לכם איזה מגניב זה, חשוב להדגיש ש לא לעשות בזה שימוש ולא להתחזות לאף אחד. כן, לא להתחזות. כשאתם מעלים את זה, אז לרשום, יוצר במילה מלאכותית. כן, כן, כן. לא לעשות שטויות. את האפשרות לעשות את זה. אם זה בקטע הומוריסטי ומראש כאילו יודעים שזה המהות הדבר, הסבבה. אבל זה מגניב ממש. סיכנת אותי ממש, אני משתוקק לשמוע איך זה נשמע. תפעיל לנו ככה בגלקסי. אוקיי, אני רק רוצה להגיד שיקיר מדבר בעצם, זה נשמע כמו דניאל. אוקיי, אז יקשור ונושא סדר, יקיר בן זוגך, הוא אמור לשמע כמו דניאל הגרי, בוא נשפוט. הוא נשמע כמו דניאל, אוקיי, תשמע פשוט. עכשיו קמים, פספסת את כל האקשן, אל תשאלי מה היה פה, תחזרי לישון. זה מושלם, מה זה? אני הולך להשתעשע עם זה. אתה יכול גם לעשות את זה עם כל בעולם. עלה לי חיות. נו. אנחנו פשוט לא נסגור עם סוכנים ואמנים. מושלם ברמות.
ברמות. ואנחנו נגיד להכיר בכל פעם, להתחזות לאמן אחר. מושלם ברמות. כמובן שנכתוב אחר כך בעריכה של ב-AI, אבל תוכל איזה גאוני זה. גאוני ברמות. וואו, יקיר, חסכת לנו עבודה. תודה רבה. טוב, אז אנחנו נלך לעשות את זה בעצמנו. Let's talk. כאן פלג, אני לא יודעת עם מי אני מדברת, אני צריכה לשאול שאלות ולנחש. מה קורה? מה העניינים? אני מדברת עם שחקן. כן. אני מדברת גם עם שחקן שהוא זמר. לא. לא, אתה מעל גיל 30? מעל גיל 30, לא. אתה מעל גיל 20? כן. אתה משחק בתיאטרון? לא. אתה השתתפת בתוכנית ריאליטי? לא. אבל היה יכול להיות מעניין. יש לך בת זוג? לא. יש לך בן זוג? לא. לא. שחקן. אז בעצם עיקר הפעילות שלך זה משחק. אמת. אמת. שיחקת, אתה משחק בתוכנית, רגע, אתה משחק בתוכנית שמשודרת היום? מה זה? אתה משחק בתוכנית שמשודרת היום? לא. אני ארמוז קצת, שודרה עד ממש לאחרונה. סדרה שמשודרת בכאן 11? שודרה? לא, לא זאת ספציפית. בסדרה ששיחקת בה יש יותר משלוש עונות? מה זה? יותר משלוש עונות? לא. אני אתן לך רמז. נו. אוקיי. יש זמר ששם המשפחה שלו זה אל לשם המשפחה של... אין רמזים שלא רומזים כלום, כמו הרמזים של משה. זמר מאוד פופולרי שצמח בשנה האחרונה. או זמרת. מכאן זה כבר זהו. כן, מפה זה כבר בעייתי. אני יודעת, אני יודעת. אני ואתה נפגשנו בעבר. נכון. מה אני בלי הרמזים של משה? סתם אני לכלכת. כמו הרמזים של בלו. אני מדברת עם פיליפ שאולוב? נכון. היום ממש הגשתי לה את התשובה על מגש. וואי, האמת שאני קצת, המוח שלי בחופשה היום, וזה, לא הייתי עולה על זה, זה לא אישי, שלא תחשוב, אבל מה שלומך, פיליפ? מה קורה? הכל בסדר? אני אמרתי לה לפני התוכנית שהיא ממש תאהבת מי שיהיה על הקו היום. נכון, חד משמעית, וגם היית צריך לענות לי שאתה, כאילו, טפו חמסה, משחק במלא סדרות עכשיו, ואתה ממש כאילו קורא לאחרונה. היית צריך להגיד את זה, אני רק אומרת. אגב, רציתי לשאול את פיליפ פה כל הסדרות, האם אתה מרגיש שאתה באומס לפעמים? כאילו, מכל הכל שהגל הזה שהיה לך, או שאתה מצליח ככה ליהנות מהמקצוע? וואי, התשובה שלי תהיה מה זה קיצ'ית, אבל זאת האמת, אז אין לי משהו אחר לענות. תשמע, כשאתה כל כך, כל כך, כל כך אוהב, אפילו אולי ברמת האובססיבי למה שאתה עושה, אתה לא יכול לא ליהנות מתפקיד. תחשוב, לא יודע, באיזשהו מקום... לא, אתה לא יכול לא ליהנות מזה, אני רק נהנה מזה, אני מחפש להיות קצת פחות קיצ'י, אבל אין. קודם כל, פיליפ זה לא השם שלו, קוראים לו פליפה בעצם. פליפה מהמורדים. פליפה זה הכינוי שלו, אני קורא לו ככה, כבר נראה לי זה שנתיים. ואפרופו ההיכרות שלי ושל פיליפ, אני מכיר אותו שנתיים, ורק עכשיו גיליתי דרך הטיק טוק שלו, שהוא השתתף כילד בחברים של נאור. באמת? מה? אני מכירה את כל הפרקים בעל פה. זו היה אחד הילדים, תתאר את הסיטואציה? פיליפ? מה זה? תתאר לה מה היה בפרק הזה? את מכירה את פרק האימה מעונה 3? אני מכירה את כל הפרקים בעל פה. אז הנה הוא אמר. אתה הילד? כן. אז אני הילד. אני לא מאמינה. איזה מטורף. הנה אני אפילו הוכיח לך, אני אפילו הוכיח לך.
אמא. וואי, איזה משמע. זה מושלם. פיליפ, ממש האחרונה, כמו שסיפרנו, אינדל סיימה את העונה הראשונה שלה בתקווה לעוד. איך היה לחוות את כל הטירוף הזה, שהפעם הוא בא מקהל אחר ממה שהתרגלת אליו בפריצה? זאת אומרת, זה קהל מבוגר יותר. כאילו גם נוער אני מניח, אבל גם מבוגר. נכון, האמת שספציפית בקריירה שלי יצא ככה שאני בדרך כלל יותר מקבל, אם סתם נגיד אני הולך ברחוב, אני מקבל בדרך כלל יותר תשומת לב דווקא מאנשים מבוגרים, הרבה בגלל סובייצקה והרבה בגלל אינדל וגם בגלל הזוגיות אז, אז אני עוד יחשית פחות רגיל לנוער, יותר רגיל למבוגרים, אבל מה שקורה עכשיו עם אינדל זה, זה רמה אחרת, אינדל זה משהו שלא היה לי... כמה הוא עדיין מבחינת הקבלת קהל, אתה הולך ברחוב וכולם מכירים, כולם רואים, כולם ראו, כולם מושפעו, הרגע הייתי עכשיו באוזן השלישית, אני ערב סרטים, אז הלכתי כזה לסרטים שם, והמוכר אומר לי, בונה, זה אתה מאינטל, ופתח איתי שיחה של 20-25, אני לא מגזים, כמעט איזה חצי שעה אני מדבר איתו, הוא אומר לי על כמה זה השפיע עליו, וכמה, ונצ'ים, הרבה נצ'ים, גם הרבה אבשת, אבל גם הרבה נצ'ים, כולם מכולם רואים כאילו את ה... אנחנו לא נסביר את המושגים כדי שמי שירצה להבין אותם שיצפה בסדרה. יפה. ואני רוצה לשאול אותך, באמת אמרנו טפו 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 חמסה, אתה קורא, אתה פשוט קורא, אין מה להגיד, ברוך השם, אנחנו משה פה מפרסם כל הזמן את ה... משה הראשון, משה מפרסם את הליוקים של פיליפ לפני שפיליפ יודע. אז אני רוצה לשאול מה התפקיד שהכי אהבת לעשות, ובלי פוליטיקלי קורקט, פשוט תענה. גם אם זה דברים שעדיין לא ראינו במסך. להיות פוליטיקאי, אני אוהבת כולם, כולם היו בנהל. וואי וואי, את יודעת שאני אוהב להיות פוליטיקאי. וואי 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 וואי, מה התפקיד שהכי אהבתי? מה זה אהבתי? אהבתי... סתם אני, שלי כאילו? שלך, רק שלך. אז לא, זו תשובה יחסית קלה. אני הכי אהבתי, הכי התרגשתי, אבל זה גם כי יש לזה, אתה יודע, דרך כאילו רגשי סנטימנטלי, שום מקום. בשביל לצלם את שום מקום היה אז בזמנו, ואדם היה לזה, זה חלק מאוד מאוד מיוחד בלב שלי. עשיתי דברים מאז, עשיתי דברים מרתקים ומורכבים מאז, אבל לא יודע, משהו בשום מקום ובבלז, בפעם הראשונה ובחוויה, וזה היה... כן, אני נזכר בזה עכשיו, ויש לי, עולה לי אדום בלחיים. אני אציין שאגב, הביקורת, עוד לפני שאני ופיליפ הכרנו, ראיתי את הסדרה וכתבתי עליה ביקורת, על השני פרקים הראשונים, ומשהו ביכולת של פיליפ להעביר רגש, גם בלי לדבר עם טקסטים, מאוד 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 נגע בי, וגם ציינתי את זה בביקורת, ואהבתי על זה ברמות, כי כאילו, הייתה סצנה שהייתה רק מוזיקת רקע, ורואים אותו עושה רק פעולות, וכאילו... קמה להגיע לאחותו, וזה כאילו, וואו, זה כל כך נגע בי שאמרתי, וואו, שחקן מטורף. שחקן מטורף. נכון, אני זוכר את זה, כפר עליך, אני זוכר את זה. ומשם הבסיס החברות, ומאז הוא לא מאמין לי למחמאות שלי. נכון, מאז איבדת את הפריבילגיה של... אתה אומר דברים טובים ואני מאמין להם גם. ושאלה אחרונה לסיום, אני ממשיכה על אותו קו של שאלות, איזה תפקיד הכי היית רוצה לשחק? או, כי הוא גילם עכשיו תאומים, שתדעי לך. אני ראיתי. אתה פרסמת, איך אני לא אראה? זהו, האמת ש... הרבה דברים שהייתי אומר לך לפני, כמו תפקיד כפול, או כמו מישהו מה... לא יודע, לצורך העניין גיי, או דברים כאלה שאתה יודע, שבן אדם שהוא כאילו... שהם רחוקים לך, כן. אז שמעניין, זה... את הרע, מעניין אותי לראות אותך רע. נכון. סליחה רגע, אני לא מורכז פשוט כי אני פה בחוץ וכל מיני אנשים... ובדיוק מזהים אותו מאינדה. אבל באמת ברוך השם יצא לי לסמן וי על הדברים האלה יחסית מוקדם, אני שאלה מהממת, מה עוד אני רוצה לעשות? את הרע. את הרע? כן, אולי באמת. רגע, ומיני שאלה לסיום, אפרופו תפקיד כפול. ככה שאלה עסקית. שאלה עסקית. זה גם כפול בכסף? בוא תן לי להיות פוליטיקאי עכשיו על כל מה שחסכתי עליך ברק. אני לא עושה את זה בשביל הכסף, בשביל האומנות. הכל זה האומנות, הכל זה האומנות. סבבה, קיבלתי, תגיד איך אגב פרק אותו. סתם אני צורק. פיליפ היקר, אנחנו ממש אוהבים אותך פיליפי שלנו. ממש אוהבים אותך פיליפי. אני משוגע לכם, תקשרו אליי יותר, לא תמחש, תקשרו אליי ככה. עלינו, קיבלת. סגור, סגור. נקווה שנצליח את תפוס אותך בין פרויקט לפרויקט פוחמסה. פוחמסה.
כפרה עליך, מאוהב לכם בפרצוף. גם אנחנו, תודה רבה פיליפ. אוהבים אותך. יאללה, תהנו. ביי. איזה חמוד פיליפ. פיליפ, אין עליו נשמה ענקית וכישרון עצום. על, והנחתי לך את הפתרון על מגל שאני חייב. וואי, ברמות, לא, לא, לא הייתי עלה על זה, תקשיב, אני לא פה היום, אני... לא נורא, לא נורא, זה קורה, זה קורה. טוב, זה היה לנו אחלה פרק. וניפגש פה בשבוע הבא? ברור שניפגש, אני אגיע, ואתה? תגיעי בפעם, אבל לפי הלוף שלך אני יודע שיש לך חתונה שבוע הבא, אז בכלל. לא, אני אגיע, אני אגיע, אני לא אתפגש. יאללה, יש. בחתונה הזאת אפילו. היא הגיעה לחתונה. גלקסי טוק, מדברים על כוכבים. להזנה לפרקים נוספים, ייכנסו לפרוגי או האזינו בשירותי הסטרימינג השונים.